אחראים לכל נהג שעולה על הרכב בלי רישיון. כל רוצח. הם צריכים להיות אחראים על זה. כל רוצח שעולה על הרכב. פיגועי התאבדות בכבישי הנגב. זה פיגוע טרור תעבורתי. הוא לקח את הרכב ורצח שתי אנשים. שתיים מטובי בנינו, מלך הארץ. שמונה יתומים. לך תסביר להם למה הרב ואמא לא יהיו יותר, כי יש שם רוצחים שלא מעניין. החיים שלנו לא מעניינים אותם. בבית המשפט אין את מסתובבת. בושה! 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 בושה!